שבוע 28, חודש שביעי, טרימסטר שלישי להיריון. בשבוע 28 להיריון, העובר שלך הגיע ל-36 סנטימטר, ומשקלו כ-1100 גרם, בערך בגודל של פפאיה. בדרך כלל, בשלב זה, העובר מתמקם לקראת הלידה עם הראש מטה, לכיוון פתח היציאה. אם הוא עדיין לא עשה את זה, אל תדאגי. יש לו עוד מספיק מקום וזמן לעשות את זה עד שבוע 36. השבוע צומחים הריסים ושיער ראשו גדל. ליכולות השיעול, המציצה והשיהוק שלו נוספת מיומנות חדשה, מצמוץ. מיליארדי נוירונים מתפתחים במערכת העצבים שלו במוח, ולשינה שלו מתווסף שלב ה-REM, Rapid Eye Movement, בו עיניו יזוזו במהירות מתחת לאפיים כאשר הוא חולם. התהפכות העובר וההתמקמות שלו עם הראש כלפי מטה לקראת הלידה מאוד משמחת. אבל לעתים הראש יכול ללחוץ על עצבים מסוימים ולגרום לכאבים באגן ותחושת נמלול בחלק התחתון של הגוף. התחושה הזאת תיעלם כשהעובר יזוז מעט. התכווצות שרירים ברגליים בהיריון. התכווצויות בשוק ובכף הרגל הן תופעה נפוצה בשליש השלישי להיריון. פעמים רבות הדבר יכול לרמז גם על מחסור במגנזיום. ההמלצה שלנו היא פשוט להיעמד וליישר את הרגל. ההתכווצויות מורגשות יותר בלילה, כי במהלך היום הרגליים זזות ונמתחות כל הזמן. ובלילה חוסר התנועה מחווץ אותן שוב. שימי לב כי גם בשבוע זה ייתכן ותחושי בצירים מדומים המכונים גם צירי ברקסטון היקס. הכנו עבורך את כל התכנים שאת צריכה לדעת בשלב זה של ההיריון שלך, והם ממתינים לך ממש כאן למטה. את מוזמנת להמשיך ולעקוב אחרי תינוק ישראלי בכל אחת מהרשתות החברתיות. ניפגש בשבוע 29.